טוב, אנחנו פה יוצאים לדרך, נסיעה לצפון, נסיעה אל המוות. בתקופה הכי חמה של המלחמה. הכי חמה. לא, כן, אנחנו בתקופה חמה של המלחמה. כן, תראו איזה חום. באמת חם. איזה 2,000 מעלות במזגן. 2,000 מעלות. הנה, אנחנו נוסעים, ומה מטרת המשימה שלנו, המבצעית? שאנחנו נוסעים עד ליישוב דלתון. דלתון שהוא 2 מטר מהגבול, להביא מפתח למילואימניק שאיבד את המפתח. זה משימה למען המאמץ המלחמתי. אנחנו רוצים להביא מפתח לרמבו שיסיים את המלחמה. הוא לא יכול לסיים את המלחמה בלי מפתח. זה המפתח. אז אנחנו נוסעים. זה המפתח של המלחמה. בדיוק. אז אנחנו נוסעים. אתה צוחק, תבוא על זה סיפורי גבורה. נכון, על הנסיעה הזאת, ואיך אנחנו מתנו בדרך. כן, מקציר של זלזל. כי זלזל נחת לנו על האוטו. אז אנחנו נראה איזה התפתחויות יהיו בהמשך, בנסיעה המרתקת הזאת של 8 שעות, ונודיע לכם. אז בואו תנסה לנסוע אל הבסיס שלי. אני רק מקווה שתהיה עצירת קפה. זה התקווה הקטנה שלי להיום. אז תודה ולהתראות.